מה זה? לאן היא הולכת המטומטמת הזו? שים לי את החולצה שלך, מטומטמת. מה את עושה? אתה לא רוצה... תגיד מה, מטומטמת? גם חלטי? לך תזדהן. בת שרמוטה, כמו חבר'ה, קצתי באמא. איזה טלפון, אני סופרת את שלוש. אני לא יודעת איפה שלא הולכת. איפה היינו? מדהימה? Lift up the young bad girls, give it well.